Are you ready, kids? Yeah, I'm ready. Nope. I can't hear you. Aye, aye, Captain. Aye, aye, Captain. Ooh. So, you want to hear another story? Yay, story! Woohoo! Cosmic Escape. Okay, me and it. Yay, Iridium! And our main name, Handsome Jack. Udmud Gionit, and you're really... Varsha? Okay, Varsha. Ah, okay. Oh, חכה שני, אנחנו עדיין בקאצין. אתם עדיין בסטורי? כן, אנחנו עדיין. יש קאצין, אתה פספסת אותו. מה זה? אני לא מנסים את זה בעריכה, אולי כן, אני לא יודע, כי זה טיפור שלא נראה. לא, מציגים לך פה את הדמויות. אה, רגע, איך אני חוזר? אי אפשר לחזור, too late. איתי, איתי. אתה מוכן, חכה. אוקיי, מה קרה עכשיו? ראית אותו נדרס? רגע, אה, what the fuck? אוקיי, אני נראה לך סייקו. What the fuck, למה זה עכשיו נדרס? אני השמן. אוקיי, השמן, זה בעיקר, הוא שתי רובים שמחזיק, הוא מחזיק שתי רובים שיש לך. אני צופה פה בסרט. כמו האבי מטים פורטרס. אוקיי, הנה הדמויות שלי. סבא, יש לנו את הבת, סיירן, הזאת עם הסטאר הכחול. היא מרימה את האנשים באוויר וחונקת אותם, כמו דארת ויידר. הסאסינג, זירו, הוא פשוט שולח שכפול שלו, ואז הוא נעלם ויכול להרוג אנשים מאחור, או שהוא סנייפר. והאחרון החייל הוא שולח טרנט כזה, קומנדו עוזר לך, כן, קומנדו עוזר, שולח טרנט כזה שיעזור לך. טוב, לא בייס עוד עצמי קוקסינל, אז אני אהיה עם הרבה קוקסינל, בבקשה. אוקיי, אני אלך לסופר סטיין סייקו. סייקו. אוקיי, הנה השמן הזה, שנראה כאילו ישב בכלא יותר מדי זמן. אני בכלא, אני השמן. סל ודי. אני אקרא לפופ בייסקל. לעשות אותי ערבי, ערבי. אתה צריך בהצלחה ערבי, זה בסדר. לא, ערבי או הרגיל, מה אתם אומרים? מקסיקני. אוקיי, התלהבתי מנראה לי, זה נראה לי אסאסין, אם כן התלהבתי מהאסאסין. האסאסין כן, הוא די מגניב. צריך ללכת אבל, יש... לא, איזה נאמבר, מה זה איזה נאמבר? כן, זה מה שמגניב עליו. זה האסאסין. איזה נאמבר, זה מה שזה כתוב. זה הסאסין או נאמבר? כן, זה הסאסין. אז אני נראה לי ככה סאסין. סאר, אני אוכל לשנות את זה? את מה, את הדמות שלך? כן. את הדמות לא. לא, איך שהיא נראית. איך שהיא נראית, כן, יש את החנות שאתה יכול לשנות בה. אחלה מלכודת. לא יכולת לפוצץ את הרכבת בהתחלה כשהם היו נלחמים, אתה יודע, אולי היית עובד אותם אז? מה מלכודת, אתם כבר משחקים? רגע, זה מתחיל כאילו אחרי הפיצוץ של הרכבת ישר? כן, כן, אחרי הפיצוץ של הרכבת, מה שקרה. והנה הדמות האהובה לזה, כל הזה, איזה אני זוכר אותו. למה אני לא יכול להיות הוא? כי זה לא במשחק. סמק. מה, זה וולי? זה וולי 2? לא, זה קלאפטראפ, תכיר פויל. אני וולי, אני רוצה לקחת בוולי. בבקשה תגיד לי שהוא לא מת. למה אל תגיד לי, אל תעשה לי ספוילר. למה אני פועל שחיים מלאים? קוסם מקים. אה, לחצתי טאב. לחצתי טאב. יא קוסו! יא. הם עונים איזה טבע בניבי. איזה קוסית. מי זאת? למה אין לה בובי? כלומר, למה אין לה יש לה... כן. לא, נייס פייר אב ה... איי, זה. יא. לא, קלאפטופ שלי, קלאפטופ שלי. שלי? ייי, מתתי! כבר? כאילו, לא רק שהיה לך את החיים המלאים, אתה גם מת? כן, עליתי באש, אני עשיתי, מישהו רוצה אותי על האש? כן, גם אני רוצה, אני לא מאמין. בוא נמשיך. אפטר קלאפטראפ. קיבלתי פרקס מפרויד כרגע. אך, נתקעתי, אני כל הזמן קופץ ונתקע. אה, אוקיי. הבאתי לך את הדברים שלי כרגע? כן. אוקיי. תפסו את וולי! לא! לא!
לא, הוא לא רואה. לא. וואלה. קלאפטראפ, לא. מי שנועד מקום של פסטראבל. לא צריכים את זה. I believe I can jump. I believe I can fall. הולי שיט, זה כזה כיף ליפול כאן משום מה. אין פה פול דמג. באמת? כן, אין פה פול דמג. אז איך אני מתאבד מהיום? תעשה מה שפויר עשה. תקפוץ לתוכש. אני מומחה בזה, אני אעביר לך שיעור ניסיון אחר כך. יש. כמה לשעה? לא, שיעור ניסיון חינם. אחר כך $100 ל... כמה? בוא נראה, 5 דקות. הנחת חבר, 6 שקל. דיל משתלם. היי, יצורים, יצורים, יצורים. I will kill them. איפה? מה? בואו, בואו, תקפים אותי! איפה? עצקתם! I got it, don't worry about it. אל תדאג, הצלתי את חייך, הכל בסדר. Nothing to worry about. אם אני עורר בשר? כלום. כלום, בסדר. I love Akbar. I got it, don't worry about it. You know what, fuck you guys, goodbye. הוא חיים איתי, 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 איתי. אני פרופשיונל, אני לא צריך חיים, נו. יו, לא. אני גם ב... למה אני עוד חי? אני פלפל סודני. ביום. אני לא מבין, הם מסתכלים, don't kill him! מסתכל את ההד כזה לחיית מחמד, אבא. די, זוזן, מסתירה את כל המסך! היא מסתירה את הכל! חבלה, שלמות. תביא לי מנורה אחת, אני אביא לך... אפס דברים, שווה את זה. אוה גאד, מלחמים בו עכשיו. הולי שיט, זה סקסי! נו מה, גם ככה אמא שלי בבוקר, אפשר לחשוב. איה, מה, מה, מה? איזה חג. באמת? זה בגלל שאלר אוברי, כן. אני בא. I will not save you, don't worry. רייג'קוויט. נמות. נמות כבר. פחדן. די. אחד בן אלף בן זונה, בוא לפה. אני גם יכול לקפוץ! למה זה לא מוריד לב כלום? זר, מה עשית לי? לא בבאר. הוא תוקף אותך רק. הוא אוהב אותך פשוט. כן, יודע, ניסיתי ערב שלו. עוד כמה פעמים עטת עד עכשיו? 5. מה? לא, פחות. 3. אני אתן לו גם. לבל אפ. גם אני, ייי. יואו, לא. למה קוראים לו הנסום ג'ק, מכוער? אה, רוצים עוד קסם? רוצים עוד קסם? תסתכלו לשם, תסתכלו לשם לתוך הפלימה. לא. תסתכלו פנימה לשם, לתוך השאר. לא. Best magic ever, you fucker! תסתכלו חזרה לשאר. לא. לא, תסתכלו חזרה לשאר. קודם אני רואה כאן את הבני זונות שוטפים אותנו. היי. ראיתי אותך שמה. אני במקרה, אני באתי לראות לכם שאני עובר את השאר. אני גם בשאר. תסתכלו שהם יתקפו אתכם. אני גם בשאר. לא, אני מפנים, בתוך העיר שאני אולי. כן, גם אני! He's discovered my secret. You are not the only gamer, אבל תראה איפה הוא! זה דרגה 3, כעת אמת. יש כאן... יש כאן אמו בכלל? כן. מה באותו? קלאפטראפ, למה אתה עדיין חי? לא הוציאו לך את העין? אז איך אני מאפיל ספיישל אביליטי או משהו כזה? עדיין מקבלים, עדיין קיבלנו את זה, בדרגה 5 מקבלים. אבל צריך לעשות סיידקווסט, רק שתדעו. רגע. אז המשחק הזה זה open world בעצם? כן, open world בעיקר. קצין! Oh my goodness, הדלת נפתח... מי אתה? זה... סיירה אמרלוק. איזה יד. אפשר להרוג אותו? לא. פוגר. הרבצת לערבי בעצם, מה הבנת? זה עולה כאלה האבני... איך כי... כן, אבל היינו צריכים לחכות. חוד, אולי זה לא היה רעיון טוב להתקיף את כל המפלצות עלינו, את הסיירה. אין לי אמו, אין לי אמו, אני out of אמו בשניהם. לך תחפש אמו מהר. די, מדפאקר! נבוא לעזור לך איתי? לא, כבר הרגתי משהו אבל. לא, אני הרגתי. קניתי רובה. ייי, הוא שם לקלאפ טרפיים. כן, הוא שם לקזר טיים. I have no fight. איך אני יורד למטה? יש לי אקדח אש. אקספלוד לייק הגרנב, אוהבים לאות. מה לקנות? אני מוריד שאת הגרפיק, את המנצים פה, את הגרפיק. וידאו. מה לקנות? מה שאתה רוצה תקנות? 28 מתוך 52, מה זאת אומרת? שר, תצטרף אליי, שר.
אם רשום לי 28, אז יש 252, מה זה אומר לי? איתי, איי. איתי, חכה. רגע, לא, לא לשם, לא לשם, לא לשם, איתי, רגע, לשם, תקבו אחריי. תגיד לי, יש שם אנשים שמתים למות, אוקיי? יש שם אנשים שמתים למות. לבל אפ. הנה... פניש! אז כאן חוקים. בונה, ממש חזקים, מה זה? לא נורא, לא נורא, תציל אותו, תציל אותו. אבל אם הרגתי אותו, למה? זה לא זה. כי זה פרויד הרג אותו. אז פרויד, די לגנוב לי את הקילס כל פעם! בונה, אתה... פרויד, פרויד, לא. למה זה לא... תן לי לעשות את זה, די! I got this! אוקיי. פול דה לבר! פול דה לבר! מה פול דה לבר? אתם רואים אותם? תעשו להם מיילי בסוף, אוקיי? תעשו להם אותם מיילי. אוקיי. הם מפעילים שערות, מצליח את זה למשימה. אם זה הפטי שלך, אני לא אשפוט אותך, אבל עדיין. אני just needed to masturbate at night. Exactly. עמק. איתי. איתי! איך אני... סתם שאלה. זירו עושה אימוס שהוא מרפא מישהו. סתם שאלה. זה כאילו לב בפייסבוק, זה כאילו של פייסבוק. איתי. עם מילא, עם... בי, בי, בי. למה? כי זה מפיל את... הם מפילים את השערות. אבל ככה אני מת. תורי להם את החיים עם אקדח אחרי זה תהרוג אותם עם מיילך. אוקיי. הם לא מתים, אני צריך עזרה. או שיט! עמדתי שם לפני 3 שניות כבן אלף. בוא נחזק פחדן. לא, אל תבוא הנה, אני רוצה להרוג אותך שם, אני רוצה להם. די. אני אומר לך כאן. יש פה לקנות דמה? לא, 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 איתי, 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 לא. מה? אוקיי, בואו. רוצים טיפ? אל תלכו דרך המים של הקרח. שום דבר! איפה יש כאן רעים איפשהו? למה אני אשכרה צריך לחפש את הרעים ולא נוטים, כן? אה, הוא הרג אותי אומר. באוויר, ביד. אוי, זה הטיפורים? זה הטיפורים האלה? לא, אלה הדרגון בורנס. נו, זה הטיפורים. הם כאלה מעצבנים, אתה לא מבין. הם דרגון בורנס, לא ציפורים. היי, איתי, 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 תסתכל למעלה, תסתכל למעלה, אתה רואה אותי? נתתי, כן, אני רואה אותך. יאללה! רגע, לא קפצת! יאללה! יואו, תעמדו במקום, בני זונות! גאנה! אוקיי, בוא נעשה את זה בטקטיקה. טקטיקה, טקניק, מה דפאקס? פאק יו! I'll kill you! לא ראיתי אותו אפילו, סיימק איתו. I got it. למה אנחנו מתים? בוא נחשוב למה אנחנו פאקינג מתים.